כרגע. הנה אדון הרצל, יש לו בעיה ואף אחד לא עוזר לו, ואני מצלם אותו עכשיו, ואני מבקש מי שכן יכול לעזור לו שיתקשר ויגיד ויעשה משהו למען הרצל. הנה, הוא רוצה להגיד לכם משהו. שמי הרצל, אני מתגורר באוטו כבר כשנה וארבע חודשים. מכיוון שהייתי גר במעון נכים בנתניה, היה לי חדר בקומה ג' ולקחו לי את החדר, עשו לי עוול ולקחו לי את החדר. יצאתי לבדיקת עיניים, וכשרציתי לחזור, אז הם אומרים לי, אתה חוזר רק לקומה, למחלקה הסעודית. ובמחלקה הסעודית אני אין לי שום את הפרטיות שלי, את הנוחיות שלי, את הנוחיות של האוטו, של החדר, המסודר, הכל. שם סדר אותו חמי, אשתי, שזכרונה לברכה שנפטרה, חמי סדר אותו. והוא מתאים לי, הוא חדר שכמו דירה פרטית, אני מתאימה לי. ואני מדבר איתם בפה ושמה, והם לא מוכנים לתת לי אותה. ושזה אני גר באוטו שנה ארבע חודשים, עשו לי עוול. קשה לי מאוד לגור באוטו, אני את צרכיי עושה בחוץ. מקלחת בקושי אצל אנשים בחוץ. אוכל מסתדר פה ושם, חצי קונה, חצי אנשים. ברוך השם מסתדר. אבל מה, אם מישהו יכול מהתקשורת, מהטלוויזיה, או מהזה לבוא לצלם אותי פה, זה יקים יותר רעש. בגלל שכל זה תלוי במנכ״ל משרד העבודה והרווחה. זה מה ששמעתי ממנהל המעון. מנהל המעון אמר לי שזה תלוי במנכ״ל משרד העבודה והרווחה. שאם המנכ״ל היום ייתן אישור שאני אכנס, אני אכנס לחדר שלי. הבעיה שהוא לא נותן אישור. ואני לא יודע למה. אז מה שאני מבקש, הטלפון שלי זה 052-744-3383. כל השומע אותי וכל אף שמוכן לעזור לי ולעשות הרבה שיתופים והרבה לייקים, כן? ולתת שתקום התקשורת ותבוא ותצלם ותעשה, זה יזיז המון. אני מודה לכם ותודה רבה. תודה לך אדון הרצל, שמעתם את דבריו של מדם ליבו הוא דיבר. אנא תעזרו לו, אנא תעזרו לו. תודה לכם ויום טוב.